כאן בשוק מחנה יהודה. באנו לראות בעצם מה אתם יודעים על החג המואר ביותר בשנה. מוריאל, ספרי לי. החג הזה, אני חושבת, כיף, אור, חג רומנטי נורא. מה אתה אומר, נצא? איזה אותיות מופיעות על הסביבון? נון גמל הישן. קיי, קיי, אשו, פו. פו, אמריקה, שם. נון. נון גמל. איי. איפה אנחנו שמים את החנוכיה בדרך כלל? על עדן החלון. רצו להניח את החנוכיה על מפתן הבית, או על חלון, בכל מקום שיראו את החנוכיה, כי כל הרעיון זה לפרסם את הנס. אלו מהמנהגים הבאים לא קשור לחנוכה, שים לב. הדלקת נרות, משחק בסביבון, טיגון שניצלים, או אכילת סופגניות. טיגון שניצלים, זה כי זה כל יום. איך אנחנו מדליקים את הנרות בחנוכה ביום שישי לפני שבת? קודם כל נרות שבת, ואחרי זה חנוכיה או הפוך? קודם חנוכיה ואז נרות שבת, אחרי מחללים שבת. איך קראו לאביהם של חמשת האחים המכבים? מתתיהו. לא, זה האבא. נו, אז זה מה שהיא שאלה. או, מתתיהו. במוצאי שבת מה מדליקים קודם? קודם כל עושים הבדלה, ואחרי זה מדליקים כי אסור. מה, אם תדליקי את הסינרות זה לא יוצא את השבת? נכון או כן? מאיזה צד מתחילים להדליק את החנוכיה? אם הוא שמאלי, אז מימין, ומימין עם שמאל. כן, שיהיה גם תעתוע על הנרות, לא ישמם להם. צירה אחת שהיוונים גזרו על עם ישראל? ברית. לא לעשות ברית מילה. שבת. לא ללמוד תורה. אחת הגזרות היו שאנחנו לא אכלנו סופגניות, לא? איזה חודש חל החג? חודש עברי. חודש עברי? תשרי חשוון. כסלו טבת. כסלו! ידעתי, רציתי אותי מתי יודע. יורד לבית חב"ד, מנגן במחבת, וכולם יחדיו עם הרבי מלובבי, סי, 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 קירי קירי גנגה, קירי קירי גנגה, everybody eat the ganja, קירי קירי גנגה. נו, אז זה נראה שאנשים יודעים קצת דברים על חג החנוכה, אנשים יודעים מה קרה לפני אלפי שנים, ממש כאן, ברחובות של השוק, במחנה יהודה. הפתיעו אותנו. בהחלט, הפתיעו. אפשר להגיד שהם עצמם התקילו אותנו בשאלות מסוימות, אבל ראינו כאן בקיאות, וראינו כאן תשובות מאוד יצירתיות. מגוון רחב מאוד של אנשים, כן, באמת היה מגוון מעניין. שיהיה לנו חג שמח, תודה רבה. מוריאל, היה מדהים. היה לי כיף. תודה רבה. חג שמח.